שלום לכולם, בסרטון הזה אני אראה איך מייצרים ספר דיגיטלי באמצעות מצגת שהכנו במאוד מועד, הופכים אותה לספר מדפדף באמצעות הקליק על המאו. אני נמצאת כרגע בגוגל, אני כותבת קלמאו בתיבת חיפוש, נכנסת לאתר שנראה ככה, זה אתר ליצירת ספרים או מגזינים. חייבים להתחבר כמובן, דרך הכי פשוטה לעשות sign in זה באמצעות חשבון גוגל למי שיש, חשבון ג'ימייל. אני אתחבר בחשבון שלי. אוקיי, מי שמעדיף לא להשתמש בחשבון הג'ימייל שלו יכול פשוט להירשם, לעשות sign up. אנחנו נתחיל בעצם בלחיצה או על הכפתור הכחול publish או בירוק, זה אותו דבר. לחצתי select documents for my computer, להעלות מסמכים מהמחשב שלי, לחצתי. בתוך מסמכים אני הכנתי מצגת פסטיבל חמסה, נפתח לי החלון הזה. בחלון הראשון אני אמורה לתת שם, כותרת לפובליקיישן, לפרסום, לספר. פסטיבל חמסה אני כרגע לא נוגעת, מי שרוצה לערוך יכול. פה פולדרס, איפה לשמור, בעיקרון בגרסה החינמית יש רק תיקייה אחת, אז אפשר לשנות כאן הרבה. description, תיאור באלבום, למשל אני אתן דוגמה לתיאור. באלבום ניתן לעיין בתמונות שצולמו בפסטיבל חמסה שהתקיים בחודש מרץ בבית ספר לוי אשכול בלוד. עכשיו בצד הזה אני אמורה לבחור צורת התצוגה. יש את הפובליקיישן שזה ספר, יש את סקרול שזה גלילה, ויש את הסלייד שזה סוג של כמו מצגת. אנחנו נבחר את הפובליקיישן שזה יהיה ספר. אני בוחרת כאן מימין לשמאל, from right to left. תאריך אני לא נוגעת, כל הזכויות שמורות, ובבחינת visibility זה או public ואז זה לגמרי ציבורי, או שאני הולכת לפרייבט. אני מעדיפה את האופציה הזאת. במקרה שלי אין תמונות של ילדים, אבל לפעמים אם אתם מעלים אז צריך לעשות פרייבט. ולא לשכוח לאפשר שיתוף לפי קישור, שזה לא יהיה ציבורי לגמרי, אבל יהיה אפשרות לשלוח קישור למי שאתם מעוניינים שיראה את הפרסום הזה. ואני עושה publish. כרגע המצגת, הקובץ נטען למערכת, אנחנו נמתין כמה רגעים. אוקיי, הנה הוא עומד לסיים את זה כרגע. אוקיי, עכשיו אנחנו רואים שיש עוד פעם טעינה ל-100%, הוא בעצם מעביר את הקובץ למצב של ספר, זה יכול לקחת גם כמה דקות, אני רואה שזה רץ יפה, אנחנו נמתין לו. אוקיי, אז הנה הספר שלי. אני רוצה רק להסביר מה האפשרויות שהן מופיעות לי כאן ברגע שאני עומדת על הסרטון. יש לי את העין שמאפשרת לי בעצם לעיין בספר שלי, לראות את התוצאה. כמו שאמרתי, זו אותה מצגת, שאפשרות כמובן מפה,
יש אפשרות לדפדף מפה. אוקיי. זה הספר שלנו. כמובן שהקשה על הספר מגדילה, הקשה מקטינה. אם גדלתי אני עולה למעלה עם העכבר, הוא מראה לי, איפה שהסמן נמצא הוא מראה לי. עוד דבר חשוב, הנושא של העיפרון מאפשר לי לשנות את ההגדרות שהכנסתי פה בהתחלה. כרגע אני לא צריכה לגעת בזה. והנושא של שיתוף. יש את ה-share ויש את ה-embed, מי שמעוניין להטמיע את זה בתוך סביבה לימודית כלשהי באיזה אתר, אז יכול להשתמש בפונקציה embed, ואז זה ייראה ככה בתוך האתר ממש, אפשר יהיה לדפדף בזה. כמובן שהגודל אנחנו יכולים להחליט. ומי שצריך רק לינק, קישור, אז עושה share, מקבל כאן שני קישורים. קישור אחד זה ממש לקריאה, read, וקישור אחד זה ל-overview, שזה לדפדוף פחות מעמיק. אז אנחנו לוקחים את ה-read, עושים copy ומדבקים איפה שנרצה לשתף. זה הכל. יש כאן אפשרויות נוספות, אבל אני לא אכנס אליהם בסרטון הזה. יש את העורך, מאפשר לנו להוסיף סרטונים ותמונות וקישורים כדי שהספר יהיה אינטראקטיבי, אבל זה בסרטון אחר. תודה רבה, ולהתראות.